לסלון הסטנדאפ? בהחלט, מחר סלון הסטנדאפ של להעלה. איזה מלך אתה, שי. מה, אני רוצה ש... אתה יותר טוב ממני בלזכור הופעות שלי. בקיצור, מחר בסלון הסטנדאפ הארחת את מיטל אבני, עמית קלינג ועדת שטרית. חבר'ה טובים. חבר'ה נחמדים. אתה מכיר את מיטל? את מיטל הברון. מה, בטח. מיטל מצחיקה. זהו, אז... מיטל יסלה אצלנו פינה, מפגרת הנינו. איפה זה סלון הסטנדאפ הזה? בקאמל קומדי קלאב, באלנבי 128, בתל אביב. הלו, בוקר טוב, אני יכול לדבר עם שלומי בבקשה? מי מדבר? זה שלומי? מי מדבר? מה העניינים? זה שי, מה המצב? איזה שי? שי גולדשטיין, מה העניינים? מי? שי גולדשטיין, איתי להלב, אנחנו ב-103 FM בשידור, זה שלומי? יש תחושה. אהלן, מה המצב? אתה שלומי וקנין. חבר מרכז ליכוד. חבר פעיל ליכוד, זה... נכון. לא, זה לא אני, זה טעות. רגע, זה לא אתה? לא, טעות. מוזר. אז מי זה? שלומי וקנין אחר? כן. מה אתה עושה? סליחה? לא, כאילו אנחנו רוצים לוודא שזה לא אתה, לא שלומי וקנין. לא, זה לא אני, זה לא אני חבר. סליחה. סליחה, אז ביי. מוזר, תודה, ביי. ביי. טוב. שמע, זה בעייתי שיש לך כזה שם כללי. שלומי וקנין, עם כל הכבוד. יפה. אז איפה זה הסלון סטנדאפ? לא אמרתי לי. בקאמל קומדי קלאב, אלנבי 128. איפה? הקאמל היום באלנבי. באלנבי, כן, הוא עבר דירה לפני איזה חצי שנה ככה. אני אוהב את הקאמל קומדי קלאב, אני זוכר אותו. עוד מקאמל של יפו. קאמל היה ביפו, לא היית בקאמל ביפו, נכון? לא, הייתי בטח. השוק הפשפשי. לא, מה פיצה. היה מקסים. יאללה, אני אבוא מחר. באמת? שי. אולי. זה לא פייר, את באה למסיבות שלי ואני לא באה להופעות שלך. זה קצת לא פייר, את צודקת. אגב, אם אנחנו מדברים, מסיבת סילבסטר. נכון. ביגין רעננה בסילבסטר. איזה תאריך טורפת. זה יוצא? זה יוצא דתי ב-31 לחודש. אוקיי. אני אבדוק עוד פעם, סבבה, אבל אני חושב שזה... סבבה, תוודא את זה. סתם, זה בתאריך הזה. איזה יום זה יוצא מעניין אותי. אז אתם מוזמנים להיכנס ויש לינק אצלנו בעמוד. ותיכנסו, בני ציפר, מה העניינים? או, שלום. מה שלומך, יא חמוד? הכל בסדר. איך אנחנו אוהבים אותך, זה שי ולאה, כמובן, אנחנו בשידור. בוקר טוב. כן, כן, אני יודע. מה שלומך, יקירי, בני ציפר? הכל זה הזומם מזימות, כן. אתה, מה שנקרא, הפפיון הלאומי קוראים לך היום כבר? נכון, אז זהו. ומה אתה הולך להשתתף בלאום... איך קוראים? לאומיאדה. לאומניאדה, נכון? לאומיאדה. לא, לאומיאדה. מה זה הלאומיאדה? זה משהו בשעה שעבר ליקודיאדה. ליקודיאדה כבר? No more ליקודיאדה? No more, כי על פי מה שהבנתי, הליקוד נקנס בכמה עשרות אלפי שקלים על כך שהוא, על משהו. כלומר, היה שם משהו לא... אז הם שינו את השם ללאומיאדה. אז זה אומר עכשיו שגם חבר'ה מהבית היהודי יוכלו לבוא, וכל שאר אנשים שמאמינים... כן, האמת שאני ראיתי שבאים אנשים מאוד מכובדים. למה אני... כן. כולל מי? לא, נגיד מרדכי, יש מרדכי קדר, שהוא מזרחן, שראיתי שהוא, יש שם שרון גל, שמעון ריק. וואו, זה אנשים, בוא נעם, מכובדים. מכובדים, וואה, כן. מה, זה מהכי מכובדים בארץ, שרון גל, השאלה אם יהיו פוליטיקאים, ריקלין. לא, רגע, שנייה, השאלה גם אם יהיו פוליטיקאים מבפלגות אחרות, חוץ מליכוד. כן, אני חושב שכן, לפי מה שראיתי, כן. תגיד רגע. זאת אומרת, זה חוצה מפלגות. אוקיי, כמובן, לא נראה לי שיהיו אנשים ממרץ שם. אני חייב לשאול אותך, מתי אתה תפסיק עם הבדיחה הזאת? נו, די, בסדר, הבנו את ההצגה שעשית עד עכשיו. מה? די, תחזור. רגע. לא יכול, נו, בני ציפר, די, אתה הכי זה... בסדר, חכה, אתה יודע מה, זה מה שאנשים אומרים מהמחנה הלא לאומי. נו, תחזור! כולנו בלאומי, כולנו בעד. רגע, שנייה, אולי בכל זאת תגובה על זה, על הדברים שאלוביץ' אמר על הגברת שרה נתניהו. שהוא קרא לה מטורפת. אני לא מעודכן. הוא קרא לה מטורפת, מסתבר. והוא הראשון ממש. טוב, אז אוקיי. זה הרי מה שכל מיני אנשים אומרים, אבל זה לא נכון. לא פלא שאני לא שמעתי על זה. יאללה, אלוביץ' אמר, הבן אדם גם נותן שוחד, גם לוקח שוחד, גם גונב, הכל לכאורה והכל זה. יאללה, עוד אחד. הפוסל במומו. במומו פוסל. יפה, תודה רבה. אנחנו חייבים לסיים, נכון? בני, המחנה שלך מחכה שתחזור הביתה. כן,
כולנו יותר מחנה. זה נכון. זה נכון. אנחנו איתך, נו די, תגיד עוד פעם, נו די כבר. נו די. נו די. זה מדהים, אתה עושה את זה בול. אל תעשו מזה דרמה יותר מדי. בני, לא, לא, הכל בסדר. תודה רבה, בני ציפר. לא, השאלה איזה פפיון. בוקר טוב שיהיה.